הייתי אומר תמיד לחיילים שלי לפני שיוצאים לפעולה, זהו אנחנו, או הם. לעצמי אמרתי, לחיצה והכל נגמר. חזרתי לבסיס עם דם על הבגדים, כמו תמיד. הייתי רעב מת. הייתי מוכן לתת הכל בשביל שקשוק הטובה. הטבח החדש, דתי אחד, הסכים להכין לי. בתמורה, הוא רצה את המקום שלי בגן עדן. מאז, אני מנסה להשיג אותו בחזרה. אני רוצה שיהיה לי בן ממנה.